לבלות. אחיזה הכי נוחה שיכולה להיות למשחק מתקות. וזהו, עכשיו מי שמשחק בזה מבסוט מהעניין הזה, וזה נראה לו שזה הכי טוב. אשתי הכרתי בים, אשתי ראתה אותי משחק מתקות, אני חושב לפני 25 שנה או 30 שנה, והיא תמיד שמה עין לכיוון, ויום אחד עבד לי כדור, והיא מצאה לי אותו, וככה זה התגלגל. תסגורנו את זה, שלום. ניתן לצאת בדרך חדשה. הופה, מוצ'י. נתן לך חדשה. זה, למה המתקות נשברות? המתקות נשברות, קודם כל, כי אתה משחק חזק. אם אתה משחק, המתקות ששבר, לא יעזור כלום. למה אתה משחק חזק? משחק חזק. ככל שאתה משחק חזק יותר, אתה יותר נהנה. וככל שאתה משחק חזק ואתה מכוון, אז אתה עוד יותר נהנה. أنت تغزلوا كيف تيجي كذا عاستني